סטיב וולש, איש עסקים בן 53, הפך בלי כוונה למדביק הסדרתי של נגיף קורונה בבריטניה. וולש בכלל לא ביקר בסין, הוא נדבק בנגיף בסינגפור והמשיך לחופשת סקי בהרי צרפת, ומאז על פי החשד הדביק 11 בני אדם. זו הדוגמה לסכנה העיקרית של נגיף קורונה. מהיום תוכלו לקרוא לו COVID-19. First of all, we now have a name for the disease. And it is COVID-19. בארגון הבריאות העולמי מסבירים שרוב המקרים נשארו בסין, אבל יש חולים שבכלל לא ביקרו שם. הם לא נכנסים לבידוד ועשויים להפיץ את הנגיף בלי ידיעתם. The development of vaccines and therapeutics is one important part of the research agenda. For instance, the first vaccine could be ready in 18 months. גם בתוך סין מרגישים את השלכות הנגיף, 108 בני אדם מתו שם ביממה האחרונה. מספר המתים עלה כעת ליותר מ-1,000 ונדבקו יותר מ-40,000. Today was the first time I went out. There are a few people there. It's kind of, you know, scary. I hope it will finish as soon as possible. התקשורת בסין עובדת שעות נוספות כדי למתן את הבהלה העולמית. חולים בנגיף שנמצאים שבועות ארוכים בבידוד בעיר ווהאן נראו רוקדים עם הצוות הרפואי. במקביל, כתבות מקומיות מתעדות את חיי הרופאים בבידוד. אבל על תמונות האופטימיות בתקשורת מייבות תמונות הלוויין שנפוצו ברשת בימים האחרונים. באתר שירות מזג אוויר בצ'כיה הבחינו בעלייה בגופרית אדום חמצנית בעיר ווהאן. פליטות חריגות שכאלו מגבירות את החשד לשריפת גופות של בני אדם. גם סרטונים של השן מעל ווהאן המבודדת עשויים להעיד על כך שמספר המתים גבוה בהרבה מהמדווח. I suppose at this time the government encouraged people to tell these things. What's happening? We really need to this. משלחת מטעם ארגון הבריאות העולמי כבר נחתה אתמול בסין כדי לחקור את הנגיף. אולי היא תצליח לגלות אם יש אמת בדיווחים הסותרים לחלוטין את העובדות שמגיעות מסין.